לעוד סרטון פורטנייט, ובסרטון של היום, כל פעם שאני רוצה לקחת נשק מתיבה, אני צריך לנחש מהו. אוקיי חברים, אז הנה התיבה הראשונה, אני אומר, יצא לי שוטגן. פספסתי פיסטול אפיק. פנדג' מותר לי להרים? כן. אוקיי חברים, אז שמעתי יריות, בואו נתרחק כי אין לי נשק, ונלך לחפש עוד תיבה. יש כאן נשים. טוב חבר'ה, אז מצאתי כאן לאנץ' פד, זה לא נחשב נשק, אז ניקח אותו. נשים אותו. ובואו נחפש תיבה. הנה תיבה. אוקיי. אני מאמר שיצא לי מהתיבה עוד פעם שוטגן. לא יצא לי שוטגן. טוב חברים, יש לי משהו חשוב לומר לכם. כרגע אני אתחיל לעלות סרטון כל יום במטרה להגיע ל1,000 סאבים.